במסגרת סרטון זה אנחנו נראה דוגמה של מחיקת רשומה. לצורך הדגמה אני אקח את הגרסה המבוססת הדאטאברס ואעדכן אותה. בואו ניתן לה שנייה לעלות. שלו סקיפ ונעשה עריכה לגלריה. אנחנו רואים שהרוחב של השם משפחה קונסיסטנטי עם הכותרת. רואים שאפילו תלוי פה, אז בואו נשנה את השני ונעשה אותו 300. אוקיי? נכניס כאן, כדי לעשות עריכה לתצוגה של הגלריה, תמיד עושים עריכה לאובייקט הראשון. אני אבחר את האובייקט הראשון, אז אני אוסיף, בוא נקרא לזה, בוא נעשה טראש. נשים אותו ליד העיפרון שלנו, ואנחנו רואים איך שבעצם הכל מסתנכרן. נשנה את הצבע שלו. שימו לב, כדי לשנות את הצבע שלו, צריכים לשנות את הצבע של הגופן, לא את המילוי. בואו נשנה את הצבע של הגופן, משהו קצת יותר אפרורי. ונקטין אותו. ובמקרה של לחיצה עליו, אנחנו עושים remove מ-student, students, this item. fresh students. ונשמור, נריץ, ונגיד אנחנו רוצים למחוק את יצחק הרצוג. ננסה למחוק, וזה נמחק. בואו נעצור את זה, נעשה back. tables, אוקיי? אז אין לנו את יצחק הרצוג ברשימה כאן. זהו, מאוד פשוט.